היום הזה חזרנו, מחר זה קורה, אירוע הספורט הגדול ביותר שישראל ערכה אי פעם. יפה, אילן אולמן, שלום. שלום. אילן, נדמה לי שיש לא מעט ישראלים שעד לשבועות האחרונים בעקבות הפרסומות לא נחשפו לג'ירו דה איטליה. כמה מילים על המפעל הזה? ג'ירו דה איטליה זה בעצם אחד משלושה מרוצי שלבים. מרוצים שבכל יום במשך 20 יום הרוכבים מכסים מישורים, עליות, ירידות. ובעצם התחרות הזאת היא המנצח ברוכב שכיסה את ה-20 יום האלה בזמן הקצר ביותר. הוא לא חייב לנצח, אבל הוא צריך להיות כל יום מקדימה, ובזמן המצטבר להיות הרוכב הכי מהיר. הג'ירו האיטלקי הוא בעצם טור שמקיף את איטליה, ולראשונה הוא יוצא מגבולות איטליה וגבולות אירופה ומגיע לישראל, וזה מרוץ באמת בסדר גודל מטורף, גם מבחינת הפקה וגם מבחינת מספר הצופים. זה קרוב למיליארד צופים בכל שנה, ולא אירוע חד פעם מפעם בארבע שנים, או שנתיים כמו מונדיאל, אולימפיאדה, או אליפות אירופה. טוב, תכף נדבר על עניין החשיפה, אבל אתה אומר בעצם שלושה שלבים מהמרוץ הזה שיערכו בימים הקרובים כאן בישראל. נכון, שלושה שלבים יערכו בישראל, וזה באמת דבר מדהים, בהתחשב בכך שאנחנו לא באמת מחוברים לאירופה פיזית. יש דבר אחד להשתתף במפעלים אירופאים, ודבר שני להגיע, בטח ובטח עם מרוץ כל כך מורכב לוגיסטית, שמדובר פה על כמות כלי רכב יוצא דופן, כמות מסעיות, כמות שיירות שצריך לפתוח, סגירת כבישים מתגלגלת, תאי שטח עצומים, לא מדובר על אצטדיון כדורגל, מדובר על מרוץ מתגלגל שעובר המון המון אזורים, מאות של קילומטרים, ולכן האתגר הוא אתגר לוגיסטי, בטיחותי, ביטחוני, יוצא דופן, וגם העובדה שהקהל, בשונה מאצטדיון, לא משלם כסף כדי לראות את המשחק, אלא עומד בצדי הדרכים בחינם ומעודד את הרוכבים, וזה הגדולה של הספורט הזה, זו העוצמה שלו, זה ספורט של האנשים. ספורט, אתה יודע, הכי פשוט בעולם, לעלות על אופניים ולרכב, זה דבר שכל אחד יכול לעשות. אז אנחנו מדברים על ירושלים, וחיפה, ותל אביב, ובאר שבע, ואילת. באיזה מקומות, אילן, כדאי יותר, עדיף יותר לראות, למי שלא רוצה לראות בטלוויזיה, את אותם מוקדים, אתה אומר, לאורך המסלול? טוב, צריך לזכור באמת שבסופו של דבר, גם אם אתה עומד במוקד כלשהו, השיירה, הרוכבים, הפלוטון, הפלוטון עובר במהירות מאוד גבוהה, 45, 50 קמ"ש, במישורים 60 קמ"ש, ולכן אתה יכול לחכות יום שלם ולראות אותם עוברים באבחה אחת ו... לא באת על סיפוקך. לכן המקומות הכי טובים בדרך כלל זה אם אתה גר באזור שבו עובר המרוץ, אז לצאת החוצה ולעודד ואז לחזור לטלוויזיה. בירושלים כל מקום יהיה מדהים באזור הזה של הפרולוג, של התשעה וקצת קילומטרים, באזור היציאה והסיום. ובתל אביב עצמה יהיה לדעתי כל מקום בתוך העיר שהרוכבים יעברו יהיה מדהים. וגם בדרכים, בזיכרון, בעלייה, בקצה העלייה, חוויה מיוחדת. פשוט לפתוח את המפה, לפתוח את כל המדריכים שיש, ולחפש נקודה שהיא קרובה אל הבית שלך, או פשוט להגיע למקומות שמהם מזנקים ומסיימים. יש שטחי אקספו מדהימים, הרבה מרצ'נדייז, מזכרות. זה בהחלט אירוע
יוצא דופן שהתברכנו לקבל אותו. טוב, ומעבר לפרובינציה הקטנה שלנו, כאמור, יותר ממיליארד צופים בעולם, 190 מדינות, הכל כאן אצלנו. אילן אולמן, תודה רבה לך, אילן. תודה לכם.